בספרי חסידות, ספר מאור ושמש, אחד מספרי החסידות הקלאסי, הוא שואל על התופעה הזאת שהייתה נהוגה בעבר, גם היום היא נהוגה, אבל היום היא קלה. פעם זה לא היה קל. הנסיעה בחגים לרבי. פעם זה היה מאוד לא קל, המרחקים עצומים. מדובר על פוילין, רוסיה, גליציה, מרחקים עצומים. ואין מכוניות. בתקופות יותר מאוחרות התחילו רכבות. אבל בתקופות המקוריות לא היה כלום. לא מכוניות, לא רכבות, רק פשוט עגלות, עגלה רתומה לסוסים. וגם לזה לא תמיד היה כסף. הלכו ברגל. שואל המאור בשמש, מה העניין בזה? לפעמים בן אדם עזב את הבית, במקרה הטוב זה לכמה שבועות, לפעמים זה לכמה חודשים אפילו. תעשו חשבון. מה יש בזה? אז הוא אמר פשוט מאוד. יהודי יושב באיזו עיירה נידחת, ויש שם בקושי מניין, והוא משתדל לעבוד את השם, ללמוד תורה, ולהשיג קצת פרנסה. הוא עושה כמיטב יכולתו. קם לפנות בוקר, קובע עיתים לתורה, מאיר את השחר, משתדל להרבות במעשים טובים וכו'. ככה הוא עושה כל השנה. יהודי רציני. כשמגיעים החגים, היהודי הזה נוסע לרבי. הרבי הוא כמו מין נקודה מרכזית שבאים אליה מכל הכיוונים. אלפים רבים נוהרים לשם, מקצה הארץ, מכל העיירות הנידחות ביותר. כשהיהודי הזה מגיע, והוא כמובן סוחר לו חדר באכסניה, ואחר כך מקום בבית המדרש הגדול, והוא מתחיל לבוא בדין ודברים עם אחרים, אלה באו מפה, אלה באו משם, ואז פתאום הוא רואה מה זאת גאונות בתורה. ככה כשהוא יושב בכפר הקטן שלו, אין לו עם מי ועם מה להשוות את עצמו. אבל כשהוא בא בקהל כזה גדול, ופתאום הוא רואה ציבור של גאונים עצומים בתורה, של אנשים בעלי מוחין, אנשים חריפים בעבדות השם, בעלי הבנה עמוקה, בעלי מוח, בעלי מחשבה, בעלי רגש, בעלי מוסר. פתאום הוא רואה את עצמו כמו גרגיר של חול, אפס מוחלט. כל זמן שאין השוואה למישהו או למשהו אחר, אז אדם חושב את עצמו לגדול מאוד. הוא חושב. הוא משתדל במקסימום שלו
גם בחיצוניות, גם בפנימיות, והוא מרגיש טוב עם עצמו. אומר המאור והשמש, בשביל זה נוסעים לרבי. בשביל זה. יש כל מיני טעמים, אבל הוא מביא פה טעם מאוד מאוד מקורי, בכדי שהאדם לא יחיה כמו איזה תולעת בתוך צנון, אלא שיפגוש מה קורה בעולם הגדול, ואז הוא יתחיל לקלוט את הערך האמיתי של עצמו, שלא ירמה את עצמו. ואז אדם שואל את עצמו, תגיד לי, אתה כזה טיפש? אתה חשבת שאתה גאון בתורה? תסתכל פה, אנשים האלה, זה גאונים. מה אתה? אתה כמו ילד קטן על ידם. אתה חשבת את עצמך לבעל מידות? תראה מה זה. המציאות הזאת מנגחת בו, תוקפת אותו, בוטשת בו. זה נקרא קו שמאל. השלמות שלו מותקפת עכשיו. וההתקפה הזאת מחייבת אותו לשני דברים. דבר אחד, מכיוון שהוא מותקף והוא מקבל עכשיו מושגים חדשים ופרופורציות אחרות, אז הוא מבין שהוא צריך להרים את הרף אצל עצמו. זה דבר אחד. דבר שני, הוא צריך להרים את הרף של האמונה בגדלות השם. הוא צריך בורא יותר גדול. למה? ככל שהבורא הוא יותר גדול, אז הוא יכול לשמוח גם בדבר קטן. עכשיו פתאום מתברר לו שהוא מאוד מאוד קטן. אז הוא צריך בורא יותר גדול בכדי לשמוח בקטן הזה. הוא צריך לשדרג את האמונה שלו. נמצא אם כן, שרוב הציבור שמחפשים רוחניות, אם לא מקבלים הדרכה אמיתית שבאה מתוך הזוהר הקדוש, ויש היום הרבה מדריכים והרבה רבנים והרבה רוחניות מכל הסוגים והמינים, ממש מכל הסוגים והמינים, כמו שיש שפע גדול היום בגשמיות. אתה נכנס היום לאושר עד, אז רק באגף של התבלינים לבד יש שם אין סוף תבלינים, מגוון גדול. אותו דבר גם עם רבנים ורוחניות היום, יש אין סוף תבלינים וטעמים כאלה וכאלה, מגוון עצום. אני רק אומר שהדרך של הזוהר הקדוש, וגם הזוהר הקדוש יש הרבה שמפרשים ומדברים אותו היום, ולפי בעל הסולם, אז הזוהר הקדוש כל דף ודף אומר שהיהדות בנויה על ימין ושמאל. כלומר, האדם חייב שני מסלולים הפוכים לחלוטין. מצד אחד,
הריכוז בטוב, ההשתדלות בתגבור הרמה הרוחנית של האדם, להרים את הנוכחות האלוקית בתוך התודעה של האדם, דרך לימוד תורה, דרך מצוות ודרך תפילה. מצד שני, אדם חייב גם שמאל. כלומר, לבדוק בצורה אמיתית מה באמת יש לו. מה באמת יש לו. ובכדי שאדם יבדוק בצורה מקורית מה באמת יש לו, אז הוא צריך את חוכמת הקבלה. כי חוכמת הקבלה מתארת את המדרגות הרוחניות. כשאדם משווה את עצמו למדרגות הרוחניות, אז הוא רואה שהוא אפס גמור. הוא רואה שהוא בכלל לא שם. כשאדם לומד מה היה ראש השנה בשביל רבי שמעון בר יוחאי, על מה הם דיברו שם, איך הם הגדירו את הראש השנה, אז זה מראה לו שהוא בכלל לא על המפה. אין לו כלום, ממש כלום. לא יראת הבורא ולא אהבה, לא אהבת הזולת ולא אהבת אלוקים, לא אמונה, לא תפילה, שום דבר, פשוט כלום. המרחק בינו לבין חיה הוא לא גדול. וכשהוא מקבל את המכה הזאת, זה מתחיל ליצור אצלו שני אפיקים, צד אחד תפילה, הוא רוצה קצת לעלות, להתקדם. מצד שני הוא חייב להגביר את האמונה בבורא. הוא צריך בורא יותר גדול. מדוע? ככל שהבורא יותר גדול, אז גם קוונט קטנצ'יק של יהדות, גם זה דבר גדול, גם זה לא מגיע לי. זה נקרא אמת. הרבה יותר נחמד לחיות בדמיון, בסוגים שונים של הזיות, אבל זה מתאים לילדים. אנשים מבוגרים בעלי נטייה לאמת, זה לא מתאים בשבילם. ובכלל, יהדות שלא עומדת על אמת צרופה, היא לא תחזיק מעמד. כל דבר שהוא לא עומד על אמת, הוא לא יחזיק. בשלב מסוים הוא יתפרק ויתפוצץ. רק כשאדם הולך באמת, אמת לאמיתה, ויודע את המצב שלו באמת, אז יש סיכוי שהדבר הזה יחזיק מעמד. התפילה המרכזית של ראש השנה ויום כיפור, הוא נתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. ובו תינשא מלכותך, וכתוב שם, בוא תינשא מלכותך ותשב על כיסא מלכותך ותשב עליו באמת, כתוב. מה זאת אומרת באמת, תשב עליו באמת? מדברים הכל כלפי האדם, שהאדם יושיב את הקדוש ברוך הוא בתודעה שלו, ימליך אותו באמת.
רבי יצחוק אגסי, שהיה נשוי עם ביתו של מורי ורבי זצ"ל, והוא למעשה היה הנכד הגדול של בעל הסולם, כי הוא היה נשוי עם הנכדה המבוגרת שלו. פעם רבי יצחוק אגסי שלח מכתב. במכתב היה כתוב, הוא היה עובד השם, ממנו היה אפשר ללמוד מה זה טוב. במכתב הזה היו תלונות. מה התלונות? שהוא מסתכל על בני גילו, אברכים, הוא רואה שהם באופן כללי במצב רוח טוב, בשמחה, שמחים בתורה ובמצוות, מגיע ראש השנה, כולם מתכוננים למה? להרגיש טוב, להרגיש את הקדושה, להרגיש את הרוממות, להרגיש את היום הגדול הזה. הוא נתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. אומר רבי יצחוק אגסי שם במכתב הזה, אני לא מוצא את עצמי שותף לכל השמחות של בני גילי. אין לי את המצב רוח הטוב הזה. ואין לי את כל השלמות הזאת. הברוך השם. אין לי את הברוך השם. בעולם הדתי, החרדי, אתה שומע מהבוקר עד הערב, גם מגברים, גם מנשים, גם מילדים, ברוך השם. ברוך השם. רבי יצחוק אגסי שואל את מורי ורבי זצ"ל, מה זה הדבר הזה? למה כולם שמחים ואצלי זה לא המצב? עונה לו הרבי זצ"ל תשובה במכתב במילים האלו, תדע לך שמאותו רגע שנכנסת לחדר של אבי מורי זצ"ל, אתה כבר לא יכול לשמוח בשמחות של הציבור שמסביבך, שהן שמחות של ילדים קטנים. זה נגמר. חלס. זה המילים שכתוב שם. ברגע שנכנסת לחדרו של אבי מורי, השמחה הזאת של ילדים קטנים נגמרה. ומכאן ואילך אתה נדרש לשמחה אמיתית. שמחה אמיתית היא שמחה שלמעלה מהשכל. שמחה של ילדים קטנים זה שמחה של אותו כפרי שאף פעם לא נוסע לרבי שלו ואף פעם לא יודע שום דבר חוץ מאשר עצמו, אז הוא בטוח שברוך השם אולי הוא לא גדול הדור אבל הוא בדרך לשם. הוא מרגיש שלמות עצומה. חי בשקר, בהזיה, בדמיון. זאת שמחה של ילדים קטנים. אבל שמחה של מבוגרים, שמחה על דרך הקדושה, זה שמחה של למעלה מהדעת. זה שמחה
אני אמרתי, מה ההגדרה של טוב? הגדרה אחת ויחידה בלבד. טוב זה רצון להשפיע. ורע זה רצון לקבל. למעלה מהדעת, זה נקרא רצון להשפיע. לפי הדעת, זה נקרא רצון לקבל. אז מה זאת שמחה אמיתית? כאשר יש טוב, מה זה טוב? רצון להשפיע, אז יש מולו גם רע. טוב זה לא תורה ומצוות. טוב זה לא פרויקטים של חסד. לא. תורה ומצוות על מנת לקבל, פרויקטים של חסד על מנת לקבל, זה לא טוב. זה רע. אז ממילא אני לא יכול להגיד, ככל שיש טוב באדם, ככה יש בו גם רע. כי אין בו בכלל טוב. אז אם אין בו טוב, אז גם אין בו רע. הכל נמוך. טוב, המשמעות היא שהאדם משתדל ללכת ברצון להשפיע. הוא חושב על זה, הוא רוצה את זה, הוא בכיוון הזה. זה נקרא טוב. הולך למעלה מהדעת, זה נקרא טוב. אבל אם הוא לא שם, אז אין לו טוב. אז זה כל רמה של ילדים קטנים. ילדים קטנים. לילדים קטנים אתה לא יכול לדבר אמת. אז הם שמחים במה שיש.